אמר רבי אלעזר, אמר רבי חנינא, תלמידי חכמים מרבים שלום בעולם. תלמידי חכמים מרבים שלום בעולם, שנאמר בכל בנייך לימודי אדוני ברם שלום בנייך. אל תגרי בנייך אלא בונייך. שלום רב לאוהבי תורתך ונמו מכשול, יהי שלום בחדך שלווה בארמנותייך. למען אחי ורעי אדבר אנא שלום בך, למען בית אדוני אלוהינו אבקשה טוב לך. אדוני עוז למועדן, אדוני יברך את עמו בשלום, עושה שלום במרומיו וברחמיו יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל ירושלים. אמן. חזק ברוך.